אנחנו נתחיל משני שירים של זמר שחנה אוהבת במיוחד, ושאחד מהשירים היא אוהבת במיוחד. האחידה היא כמובן איזה משני השירים חנה אוהבת במיוחד, אבל כדי לעמוד בתנאי אחידה אתם צריכים לשמוע את שני השירים. שמאוד התאים לברוך באותה תקופה, כשמדובר על זה שהחברים, הכלבים, הזיונים, המשחקים, על הכל ויתרתי. אז מאז לברוך היו רק כלבות בבית, נכון? Yeah.
קודם כל, איזה שיר חנה יותר אוהבת? את השני. את השני. כן, גם אני חשבתי ככה, ועכשיו היא לחשה לי שבדיעבד, אחרי שהיא שמעה יותר טוב את המילים עם החברים, לכן, אני מציע כפתרון לבעיה שנעשה מה שעשה דני סנדרסון. בין הפותרים נכונה, יוגרלו פותרים שלא פתרו נכונה. זמר שחנה באמת הכי אוהבת, קוראים לו שלום הארצי, אבל אני קצת התעללתי בו. והשיר נקרא כל הזמן את אשתי. אז כבר לא רוב הזמן. מוקדש לחנה בעקבות שלום הארצי. Please cut you my wife.
לפני שיר החיזור, אחרי השיר. נר קטן ופנסית קבעו להם איזו פגישה אצל חצקל בקסית ב-12 החמישה. הוא נקד לו אייס קפה, היא דווקא אספרסו חם. הוא אמר בקול רפה, קוראי ונרד אל הים. נר לבן, לבן כוסית, נר אחרי הפנסית. הנשיא לימור קטן, לחפש את החתן. הם ירדו לשפת הים, הוא הצמיד אותה אל החלב, ואמר בקול חלק, אני נשרף עלייך הערב. הפנסית התלהטה ואמרה לו, פוי, פגס! היא פוחדת השוטה ועליי היא המפס. נר קטן לבן כמו סיר, מאחרי הפנסית, פנסית עם אור קטן, לחפשת לחתן. מתי כספי, אני חושב שגם את המילים הוא כתב. לא, את המילים חנוך לוי. רציתי להגיד שאני אף פעם לא מבינה את כל אלה ששופטים נשים שיש להם גם קריירה וגם ילדים. כאילו, אומרים שהן מזניחות הילדים שלהם וילד צריך לגדול עם אמא וכל הבולשיט הזה, אבל אף אחד לא מדבר על כמה זה נורא לגדול עם אמא פולניה שתקועה לך פה בווריד. אני יודעת מה זה, אני חוויתי את זה בתור ילדה, הייתי יושבת שעות מול הטלוויזיה וצופה בסדרה מרקו, כי קינאתי בו רצח על זה שהוא איבד את אמא שלו. עכשיו, גם פעם אחת ניסיתי להתעמת איתה. באתי אליה, אמרתי לה, אמא, כשהייתי ילדה, את היית צועקת עליי. אז היא אומרת לי, על מה את מדברת? בחיים שלי לא הרמתי עליך את הכל. ברוך, תביא את החגורה. עכשיו לסיום אני רק אסבר עוד איזה משהו קטן על אמא שלי שהיינו בארצות הברית, שאומרים שלי נסו לארצות הברית, פתאום כאילו היא גילתה את אמריקה, עליהם במנהטן, היו שם מלא מלא חנויות, יוקרה של אקססוריז ובגדים וזה, רק מה, היא אף פעם לא נכנסה לחנויות האלה? החנויות היחידות שהיא נכנסה אליהן זה או הכל בדולר, או חנויות כאלה סטייל אלנבי שכל התחתונים בערימה, אתה דולה איזה תחתון ואם אין עליו צהוב, זאת הילה מספיק טובה בשביל לקנות אותו. ורחוב 34. והכי אהבת הדוכנים של הקושים שמכרו סחורה גנובה ברחוב. עכשיו באתי לבגר אותה, הלכתי איתה לדוכנים האלה, פתאום היא רואה שם שעון שהיא ממש אוהבת, היא באה למוכר, אומרת לו, How much is this? אז הוא אומר לה, it's $5. I give you $1. No, no, it's $5. טוב, לא משנה, יש שם קושי אחר, נלך אליו. ממשיכה ללכת, פתאום היא רואה באחת החנויות שיוקרה, שהיא אף פעם לא נכנסת אליהם, תיק שהיא ממש אוהבת. פתאום עובר מול הקושי, אומרת לו, excuse me, can you steal this baguette? I will give you $1. אז זהו. טוב, תודה רבה לכם. עזר טובה. עם טמפרמנט גבוה כל היממה בת 70 פוקחת עין ונועלת נעל
יום גדול ממתין בפתח, זה היום שלך. יום הולדתך הגיע, זה היום כולו יומך. ביום זה אותך נפתיע, לא נחשוש מתגובתך. כי ים היא תיתך, ללא סמל, ללא דגל ולא אות. העבר מאחורייך נצפה לבאות. כי ים היא תיתך, ללא סמל, ללא דגל ולא אות. וגם אמא, גם אחות ורעיה. בקיצור את אשת חיל שלא נחה לשנייה. אשת קיץ, אשת חורף, אשת חק ואשת ריף. אך בלב עמוק מתחת שם תמיד אביב. את עומדת במטבח, את מבשלת באופה. את גלעדי ותמרי תחבקי שעה. כי ים היא תיתך, ללא סמל, ללא דגל ולא אות. העבר מאחורייך נצפה לבאות. כי ים היא תיתך, ללא סמל, ללא דגל ולא אות. העבר מאחורייך נצפה לימנו שתמשיכי בדרכך. תהני מנכדייך, תשמרי על בריאותך. יום הנכד יהיה מלא בחגיגות וטיולים. רק שמרי מקום פנוי בשביל הנכדים. בת 70 על פי הלוח, אך בשאר המובנים את רק ב-30 בקושי ואולי 20. ים היא תיתך, ולא סמל, ולא דגל ולא אות. העבר מאחורייך נצפה לבאות. כי ים היא תיתך, ולא סמל, ולא דגל ולא אות. העבר מאחורייך נצפה לבאות. העבר מאחורייך נצפה לבאות. כי ים היא תיתך, ולא סמל, ללא דגל ולא אות. העבר מאחורייך נצפה לבאות. כי ים היא תיתך, ללא סמל, ללא דגל ולא אות. העבר מאחורייך נצפה לבאות. העבר מאחורייך נצפה. שהתחתנתי בגיל... זה כבר לא משנה איזה בעל. בגיל... לא, כולם רציתי. אי אפשר.